אנחנו בחשיבה מילולית, השלמת משפטים, גל ראשון, יחידה 3, שאלה 26, איזי ווי. אז, בואו נתחיל להשלים. קהל המעריצים היה מאוכזב מההופעה האחרונה של הלהקה, אף שלא הייתה גרועה כלל וכלל. תגובתם זו הפתיעה אותי, כיוון שציפיותיהם של המעריצים מהלהקה הן בדרך כלל די נמוכות. עכשיו, אם הציפיות הן בעצם די נמוכות, אין סיבה שהקהל בעצם יהיה מאוכזב. כלומר, התגובה באמת מפתיעה. ולכן התשובה הזאת נשארת. 2. קהל המריצים היה מרוצה מאוד מהופעתה האחרונה של הלהקה, כלומר אנחנו מבינים שהקהל היה מרוצה, וההופעה הזאת עוד לא הייתה טובה במיוחד. תגובה זו לא התמיעה אותי, כלומר ציפיתי לזה. למה ציפיתי לזה? כי הציפיות של המעריצים מהלהקה הן בדרך כלל גבוהות מאוד. עכשיו אם הציפיות גבוהות מאוד, אז אין סיבה שהוא יהיה מרוצה מאוד, ועוד אם ההופעה הייתה כל כך לא טובה. ולכן תשובה 2 בעצם נפסלת. תשובה 3, קהל המעריצים היה נלהב והלהקה באמת הייתה טובה למדי. התגובה הזאת בעצם התמיהה, מכיוון שמילת קישור של סיבה ותוצאה אני מסמן בקו ישר, לא גלי, כיוון שהציפיות של המעריצים הן די גבוהות בדרך כלל. עכשיו, מה אנחנו יכולים לראות כאן בעצם? אם ההופעה בתשובה מספר 3, אם בעצם ההופעה אכן הייתה טובה במיוחד, והציפיות גבוהות, אז בסדר שיש ציפיות גבוהות, כלומר אין סיבה שהוא יהיה מופתע, כי ההופעה באמת הייתה טובה, אז הם לא אמורים, זה בסדר שהם יהיו נלהבים, זה טבעי, בהתחשב בזה שהציפיות היו גבוהות, וההופעה באמת הייתה טובה, 3 נפסל. בואו נסתכל על 4, אז קהל מאוכזב, אף שהייתה טובה, אנחנו מבינים שיש לנו פה קהל רציני, קהל שמצפה להרבה, והתגובה הזאת אמורה בהחלט להפתיע. נכון, אם הציפיות שלהם נמוכות מאוד, למה הם כל כך מאוכזבים? אז תשובה מספר 4 נפסלת. מה אפשר לקחת בעצם מהתרגיל הזה? מהתרגיל הזה אפשר לקחת את הרעיון שקודם כל אנחנו מסמנים מילות קישור חיוביות של סיבה ותוצאה בקו ישר, מילות קישור שליליות של ניגוד וויתור בקו גלי, תשתמשו במילון מילות הקישור בספר חשיבה מילולית כדי ללמוד את זה כמה שיותר. גם בעצם סימנו פה מילים כמו הפתיע והתמיה, ודבר נוסף, לעצור אחרי הפסיקים והנקודות ולראות איך מנתחים את זה. בהצלחה!